יש לך מחשבה שאומרת שאולי אתה יכול להכיר מישהי בלי זה. נכון. עכשיו, המחשבה הזאת זה מחשבה ארורה. למה? כי היא מחליטה, או שהיא מבורכת. היא מבורכת אם הייתה עובדת, אבל למה היא ארורה? כי היא מחלישה אותך בחיפוש. כל פעם שאתה מתחיל לחפש, אתה אומר, לא, אבל יש לזה פתרון אחר. כן. הבנת למה אתה עכשיו? כן. מה הבנת? איפשהו אני מאמין שזה יכול פשוט ליפול עליי יום אחד כמו נס, כאילו... כמו באגדות. כן. כמו שבאינו, עובדה באגדות זה קרה. אבל כמה אגדות יש? אחד, כמה מציאות יש? מיליון. והאגדות במציאות זה שונה. כן. האם אתה מבין שאחד הדברים שעוצרים אותך מלהכיר בחורה, זאת המחשבה שאומרת לך שאולי תכיר בחורה בדרך נס ולא בצורה סיבתית? כן. אתה מבין את זה? כן. מה אתה מבין? לפחות תדע מי האויבים שלך. כן, אני מבין שאני מאמין באיזה פנטזיה, וזה מחזיק אותי מלפעול. אתה תפגוש אותה ברחוב, ופתאום תגיד, אתה, ראיתי אותך בחלומות, ובדיוק אתה נראה לי כמוהו, מה זה השם שלך, ובדיוק. נכון. אבל זאת לא המציאות. נכון. אתה מודע לזה שיש עלויות? אוקיי, מה היתרונות במחשבה הזאת? היתרונות של הפנטזיה הזאת? שאני לא חייב לפעול. היא משחררת, היא מרקיעה, אתה לא צריך להתאמץ יותר מדי. כן, אני מסיר אחריות. יש לך איפה לברוח, הכל מאלוהים. נכון. הוא עוד אוהב אותי, סדר לך משהו. נכון. מה החסרונות? שזה לא עובד, שזה... עד כל, זה לא עובד. מה החיסרון הנוסף? שאתה נמאס לך לחכות למשיח. כן. נכון. אז זה מחזיר אותנו איזה מסגרות. כן, כן. אבל אני רוצה שיהיה לך ברור שאתה הולך למסגרות. שאתה חייב לנטוש את דרך האמונה. נכון.